שבוע טוב לכם, צופינו היקרים. אנחנו מתחילים עוד תוכנית של סיכום שבועי, מיטב הקטעים המעניינים והטובים שהיו השבוע כאן באולפן ערוץ 20. ואנחנו עם הקטע הראשון. תוכנית החלת הריבונות מדאיגה לא מעט אזרחים בישראל, ביניהם בועז שבו, אשר שקל בפיגוע באיתמר ב-2002 את אשתו ושלושת ילדיו. שבו הגיע השבוע להתארח בתוכנית ריקלין ושות, ודיבר על הדברים בכאב גדול. טוב, עכשיו אנחנו נמצאים עם בועז שבו, כן, הוא תושב קדומים, שקל בפיגוע באיתמר בשנת 2002 את אשתו, רחל ושלושת ילדיו. כן. ערב טוב לך. ערב טוב. קודם כל, אתה יודע, אני לא יודע איך להתייחס לכזה דבר, מה להגיד. עמד לך לפני שעלינו לאוויר. מה אומרים על כזה דבר? אין מה להגיד. אין מה להגיד. אין מה להגיד, אבל אם זה קשור משהו, אז קודם כל מהלב, תנחומנו, גם אם זה באיחור, באיחור, באיחור. מדבר שגם היית בבית שלי בכלל. במחמש, באת והתקנת אצלי גז. טוב, אתה רואה, יש, אוקיי, צירופי מקרים. תשמע, אנחנו מביאים אותך כי אנחנו רוצים לשמוע את העמדה שלך. אתה גר היום בקדומים. נכון. ואתה, מעניין אותנו לשמוע את הדעה שלך לגבי התוכנית המאה והחלת הריבונות ביהודה ושומרון. מה אתה חושב? תראה, יש שם בעיה רצינית, כי א', אם יהיה פירוק של יישובים קטנים, בואו נתחיל מהנקודה הזאת, לטובת מה שהחלת ריבונות לאזורים גדולים יותר, והשאר, אני שואל שאלה. אשתי ושלושת הילדים שלי קבורים שם. איפה נשמע דבר כזה? איפה הם קבורים בדיוק? באיתמר. באיתמר. כן. עכשיו, תיקח בנקודת הנחה שיגידו זה לא יהיה אזור מובלעת אחת, אלא יוציא אותם כי הם קטנים. ייתכן מצב כזה גם, שיש דרישה של הפלסטינאים. למעט זה שהז וחלילה ש... כשאנחנו נמשיך לתת להם עוד תוספות של אדמות או אזורים באזורי בנייה של יישובים ישראלים, יהודים, בשומרון, אני לא קורא לזה התנחלויות, כי התנחלויות זה גם תל אביב והכל. ברור. אבל לבוא ולהגיד, ניתן להם מפה עד פה, אז חווארה תהיה פלסטינית לגמרי, והם יהיו צמודים אלינו, רגע, ויגידו להם, אוקיי, תזוזו אתם. מי יקים את... מי יעיז בכלל להוציא את אשתי והילדים מהבית קברות להעביר אותם? איפה נשמע היגיון? זה דו לנסוע שם, כן. קודם כל, הייתי רוצה להגיד שאין סיכוי שזה יקרה, אבל לצערנו זה קרה... אבל עובדה זה קרה בשתי מקומות. נכון, נכון. קרה בגוש קטיף, אז אני לא יכול להגיד את זה בוודאות. אבל האם אתה לא רואה פה את השינוי מגמה? עד לפני שנתיים היינו כחולמים לחשוב שחלק ממדינות העולם יסכימו שחלק מיהודה ושומרון יהיה תחת ריבונות הישראלית. היינו כחולמים, זה לא היה בזה. עכשיו יש איזה שינוי מגמה. שינוי מגמה, האם זה לא צריך לתפוס את, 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 את זה בידיים, וכל מתיישב, אני שומע שבלשכת נתניהו, המומים, בהלם, איך ראשי המתיישבים, לא אתה, אנחנו באנו, כן, אנחנו עכשיו את הכל, בעצם הורסים את תוכנית, את, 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 את תוכנית הריבונות, פשוט הורסים את, את העניין הזה, אתה לא מפחד שהמחאה או ההתנגדות פשוט תהרוס את הדבר הזה? קודם כל, להגיד, הריבונות, אוקיי, אין בעיה, תחילו את הריבונות, אני אשמח, זה כמו ברמת הגולן. אממה, שזה יהיה כמו שזה קיים עכשיו, מבחינת הקרקעות, מבחינת הכל. הרי מה ההתנגדות שלהם היא כדי שלא יהיה אזורים של מדינה פלסטינית בכלל? שלא יקום דבר כזה. אם תיקח בנקודת הנחה שתגיד, אוקיי, לא יקום מדינה פלסטינית, אבל כן, יהיה החלת ריבונות, אין בעיה. תגיד, מה אתה שומע שאתה מסתובב בקדומים? אתה מדבר עם חברים שלך, עם אנשים, אנשים בשטח, מה הם אומרים? הם בעד התוכנית, נגד? יש חלקם שבעד, יש שהם בנגד. יש חושבים שזו הזדמנות שלנו, כמו שאומרים, הזדמנות פז, ששנים רבות לא... אנשים המתינו לזה, ופתאום, כמו שאתה אומר, יש כאלה שמתנגדים. אבל מה התמורה שאנחנו משלמים תמורת הדבר הזה? תגיד לי, מה כתוב לך על היד? הרבה דברים. זה אשתי ושלושת הילדים שנרצחו. אוקיי. ופה נשבע, זה בספרדית, אוהב אתכם לעד, נשבע לאהוב אתכם לעד, כאילו, הלב כואב ומדמם, נשבע לאהוב אתכם לעד. מכרת את זה על הגוף שלך? כן. תראה, ואני אומר לך עוד נקודה, חוץ מזה, עוד שבוע הבא, אני פשוט, זה משהו שלא כל כך קשור וכן קשור. פלסטיני תובע אותי בימים אלו, כבר הרבה זמן, ולקחתי עורך דין, ברק מרזן, עורך דין פרטי, אני משלם און תואפות, תובע אותי הנזיקין, על הגנה בשנת 96, שיריתי בשכם, אז בזמנו היינו עוברים דרך שכם. כן. זה כמו שהיום תגיד, אם תחיל את הריבונות היום, ותצטרך לעבור, ואיפה הגנה עצמית היום, אם מישהו יצטרך להגן על עצמו ולראות,
החוק לא, החוק הוא נגדנו, הוא לא בעדינו. בועז, אנחנו הבנו את הנושא, הבנו את הנקודה שלך. אני רגע כניסתיקו לך. אבל לא, אבל... אני חושב שנתניהו חייב לכנס את עצמו, לא רק לשבת עם ראשי היישובים, ולא רק לשבת עם המתנגדים והתומכים וכל זה, לקחת איזו קבוצה של אנשים, שלא כולם יגידו לו רק כן, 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 גם לשמוע את הלא. קצת, שהוא בא לפגישות עם האמריקאים, שישמע גם את בועז. כן, אבל אני אומר עוד נקודה נוספת חשובה מאוד, איך ייתכן, כשאני מגיע לבית משפט, פלסטינאי יכול לתבוע אותי, אבל כשאני מגיע לבית משפט לתבוע את הרשות הפלסטינית, אומרים אני לא יכול. בועז שבו, תודה רבה לך, ושוב, המקום ינחם אותך. תודה רבה. שלא תדע צער עוד. תודה. דוקטור מרדכי קידר הגיע השבוע לתוכניתה של שרה בק, ודיבר על תוכנית האמירויות שהכין. תוכנית שתשים סוף לרשות שהומצאה באוסלו כלשונו. הפרשן הפוליטי, בסם איד, אמר עליה שהרבה ערבים ישמחו שתוכנית כזאת תצליח. הנה הדברים. דוקטור מרדכי קידר, המחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן, שלום. שלום שרה, שלום אח בסם, שלום ברוך. שלום, שלום קידר. שלום וברכה, מרדכי. אתה מקדם כבר הרבה מאוד זמן, ונדמה לי שהעלית ככה הילוך בתקופה האחרונה. רעיון חדש לפתרון... אולי אפשרי לסכסוך, אם תרצה, הישראלי-פלסטיני, וזה לא ללכת לכיוון של מדינה פלסטינית, כפי שמציעה התוכנית המאה, אלא ללכת לבנייה של אמירויות, בדומה לאמירויות במפרץ, בתוך יהודה ושומרון, לקחת את הערים המרכזיות, ולהפוך אותם לערים שיש להם שלטון פנימי. עצמי. שלטון עצמי. באיזה כן. אופן זה פותר בעיה שאנחנו רואים עכשיו, שכמו שאנחנו ראינו, גם חמאס לא מצליחים לשלוט בעזה, גם הרשות לא מצליחה לשלוט ביהודה ושומרון. מה זה בעצם מביא? מה הבשורה של הרעיון הזה? דבר ראשון, חמאס שולטים בעזה, פי אלף יותר טוב מאשר בשאר שולט בסוריה, בעיראק, או השלטון בתימן, או השלטון בלוב, ביחד. שום דבר, אל תדאגי להם, הם חיים בסדר גמור שם בחמאס. למה? כי הם יודעים איך להתעסק עם השבטים המקומיים, עם החמולות, השייר כמו שקוראים לזה, והם יודעים בדיוק איך לשלוט שם. מה שאני אומר, זה בכלל לא רעיון חדש. דווקא הרעיון החדש והלא פועל במזרח התיכון זה להקים מדינות. הנה תראי, שלחתי לכם את המפה של עיראק. זה מבט השבטים של עיראק. מי... מי עם ראש נורמלי מקים מדינה אחת כזאת? הרי אין לה שום סיכוי לחיות, ואנחנו רואים היום מה קורה בעיראק בגלל החלוקה הזאת לשבטים. גם תימן, אם תוכלו להראות, זה אותו צרה בדיוק. אין עם עיראקי, אין עם תימני, הכל זה שבטים וקבוצות אתניות ודתיות והדתיות, והלאומיות נכשלה בהתנחלות בלבבות. אז היות שאין עם עיראקי ואין עם סורי, שעל זה כתבתי את הדוקטורט, גם אין עם פלסטיני, מכיוון שבת בחברון אין לה אופציה להתחתן עם בחור משכם. את יודעת למה? זה איזנני שטונזרר. את יודעת מה פירוש? זה בכל פלסטיני מי יודע. בדיוק. זה, הם לא משלנו, מוש מינה, אומרים את זה בערבית. ולכן גם לא התגבש עם. וכל הרשות הפלסטינית... אבל אנחנו לא רואים, אבל זה לא מדויק שלא הצליחו ליצור מדינות ערביות. תראה למשל, מדינה כמו מרוקו. זו דוגמה למדינה שכן מצליחה להיות. גם שם יש צרות. גם שם יש צרות בין הברברים והערבים ובין השבטים של... ובכל זאת יש שם קונסטרוקציה מדינית שעובדת. אז שוב, זה עובדת על הקצה. גם ירדן עדיין עובדת, אבל זה לא אומר שירדן זה מודל מצליח. המודל המצליח היחיד במזרח התיכון זה האמירויות של המפרץ, כי כל אחת מהן בנויה על שבט אחד דומיננטי. בקווייט זה אל סבח, בקטר זה אל ת'אני, באבו דאבי זה אל נהיין, אל פרוש משפחה. ולכן מה שצריך זה להעתיק את המודל העובד, לא את הנכשל, את המודל העובד שהוא מודל האמירויות, גם למקום הזה, ולהקים אמירות כן, ביריחו, בשביל שבט עריקת, ובסם יודע בדיוק למה אני מתכוון, ועוד אמירות ברמאללה בשביל הברגותי והבועין וטוויל, ועוד אמירות בחברון הערבית בשביל הג'אברי וקוואסמה ונאצ'ה ותמימי ואבוסננה. רגע, אז בוא ניקח את הדוגמה שנתת על חברון. אמרת חברון וסיפרת על חמישה שבטים, חמש חמולות בחברון. גם הם יכולים לריב ביניהם. יש להם מחכמה השעירייה, זאת אומרת בית דין שבטי,
שפותר את כל... שמע פעם המלחמה בתוך חברון בין השבטים? לא, מעולם זה לא היה. כי הם, כל פעם שיש בעיה, מתכנסים, מכנסים את הג'אה, אם זו בעיה גדולה, זו קבוצה גדולה של שכים, mm-hmm. לפתור את הבעיה בעודה בעריסה, mm-hmm. מה שנקרא פילמד. לא נתן לה להתפתח לנקמות דם וכו'. הם יודעים, את יודעת, היה לפני כמה זמן בבני נעים, היה בעיה של רצח. לא הלכו לא למשטרה הפלסטינית ולא לשבטים הפלסטינים, כלום. כינסו את הג'אה, זאת אומרת את הזקנים, פתרו את הבעיה תוך שעתיים. אוקיי, זה כמובן, דוקטור קידר, מצטרף לתחושה שאנחנו שומעים הרבה, כל מי שמסתובב בשטח יודע שיש מיוס מהרשות הפלסטינית, ותחושה שבעצם המנגנון גונב את הכסף של העם ושל האזרחים. התאגיד הציבורי כאן הודיע השבוע שתוכניתם של אראל סגל וקלמן ליבסקינד תרד מהמסך. הדברים באים לאחר הורדת תוכנית נוספת של אנשי ימין ומעלים שאלה האם אין המדובר בכוונת מכוון. באולפן הפטריוטים היה הרבה מה להגיד סביב העניין. הורדת התוכנית נבע ממכלול של שיקולים מקצועיים, אין פה שום תיאוריית קשר. השיקולים נבעו באמת מהעובדה שראשית קלמן ליבסקינד ואראל סגל שני עיתונאים מעולים. בשיא הרצינות, אין ייצוג מספיק לימין בתקשורת הישראלית. וזה נובע מהמון המון סיבות, אנחנו נמצאים באמת בתהליך של שינוי. אז תוכנית לא תשודר בתאגיד, רק על ידי עיניו, רק בגלל חשש מקרבות טוויטר, ובאמת רוב השיח של הורדת התוכנית התנהל בעולם שהוא לא העולם האמיתי. טוב, צריך להגיד שגם התאגיד לא מתנהל בעולם האמיתי, כן? אני רוצה להפסיד. אבל הוא אומר אין מספיק ימין בתקשורת ואנחנו עובדים על זה, בגלל זה איפה את בני טייטלבאום, את אמיליה מרוסי, את אראל סגל, את בני קלמן. בוא'נה, אתה תופס לי את מה שאני רוצה להגיד, תתבייש. עכשיו תשמע, אני שמעתי את הרעיון הזה היום בבוקר, לא בשעה שהוא שודר, אלא אחר כך בטוויטר של שנרב. רעיון מצוין, באמת, קובלנץ יודע את העבודה. מצוין מבחינת מי? מבחינתו. את קובלנץ. מצוין, אך. זה לא מחמאה לשני. זה אתה אמרת. אני רק אומר דבר כזה, מדובר פה, חובת ההוכחה עליך, מדובר פה בחלק ממגמה, וכמו שאתה התחלת וגנבת לי, אתם הדחתם את אמיליה מרוסי. תחזרי על זה. בדיוק, אתם הדחתם את אמיליה מרוסי מיומן הערב, למרות שהיא העלתה את אחוזי הרייטינג, אתם אהבתם את יעקב אחימאיר, כי אמרתם שהוא זקן מדי, כי אריה גולן הוא מה, הצעיר בן 30, אתם אהבתם את בני טייטלבום, אתם לקחתם את שלי יחימוביץ, שאגב, בחורה, סליחה, אישה מאוד רצינית, אבל הכנסתם אותה, סבבה, איזנו. אתם במסע ומתן, איך אתה מדבר? לא, אני דיברתי השקפתית. לכאורה, תגיד לכאורה. שני כתבים שונים של המפה. אוקיי, לא סיימתי, אתם במגעים מתקדמים עם רביב דרוקר, שהוא לא נמצא בצד הימין של המפה הפוליטית, ובמקום עמית סגל המאוד מוכשר, לקחתם את חיים לוינסון המאוד מוכשר, אבל מה לעשות שהוא גם בשמאל? אז אוקיי, איפה האיזון, אדון קובלנץ? באמת, זה שידור ציבורי, אז אני לא יודעת אם יש הצדקה לשידור ציבורי. אם יש הצדקה, זה שהוא יהיה מאוזן. עד כאן. תראי, למשל, יותם זיברי הוא עובד בתאגיד, והוא לכן, הוא לא יכול להגיד מה שהוא חושב. אז בוא תגיד מה שאתה לא חושב. אז בואי אני אגיד מה שאני לא חושב. אני אגיד כמה דברים. אחד, עכשיו... קודם כל, אני חושב שקובלנץ הוא מעולה. מדהים, אדם מדהים, אתה יודע, שיודע לתת לעובד. רגע, אני חושב שקלמן וסגל, התוכנית שלהם הייתה מצוינת, אבל אני רוצה להיכנס בך, אוקיי? ובהרבה ימנים אחרים, שבאז שהם עושים על תוכניות ימניות, זה רק שהיא יורדת, אוקיי? אין מה לעשות. אני חושב שהרבה יותר אנשים ראו את התוכנית הזאת ממה שחושבים, אבל הדיבורים עליה הם רק שהיא יורדת. אתה גם לדעתי לא בדיוק מהצופים האדוקים, נכון? תשמע, אני לא רואה טלוויזיה כמעט, אני לא... זה שעה שמשכיבים את הילדים. אני לא רואה, לא מסתכל. אני חושב שהימין... ואגב, ברשתות, בשבועות האחרונים, זה היה התוכנית עם הבאז הכי גדול ברשתות. נכון, כי זה אבא גלון כמה בבאז. וגם צריך להתייחס, אתה יודע, תלוי גם לאיזה באז מתייחסים. אתה יודע, אי אפשר להגיד, אני לא אכנה בגלל קרבות טוויטר, אבל כל הבאז שמדברים עליו זה באז טוויטר. כן, ברור. מה אתה אומר, ביני? אני הייתי בצוות ההקמה של התאגיד, גילוי נאות, אז לכן אני מראש... מה זה? כולם פה מעורבים. לכן אני אקח צעד אחורה, ואני לא אדבר על הנושא הזה, אני רק אדבר על דבר אחר. כשאני באתי לרעיון דה-מרקר, לא אמרתי להם, חבר'ה, יש לי כיפה על הראש. זה לא עניין אותי. עניין אותי לעשות עבודה עיתונאית. ככה גם כשעשיתי רעיון במקור ראשון ולא קיבלו אותי. אגב, אני רציתי להתחיל במקור ראשון, ולא קיבלו אותי. וכשהגעתי לדה-מרקר, זה לא עניין. ואתם כל הזמן מבקרים, ובצדק, את פוליטיקת הזהויות, אבל תשימו לב מה אתם עושים עכשיו. אתם סופרים קולות. עכשיו, אני לא אומר שאין לכם... שנייה, רגע, רגע. אנחנו לא...
אנחנו לא לוקחים שבויים, ולא מעניין אותנו. כמו שנשים סופרות נשים, אני סופר ימנים. ככה אני, אחד, שתיים, שלוש. פשוט. כמו כבשים, בסדר? לא רק לנשים מותר לעשות את זה. הכל טוב, הכל סבבה. אני רק מנסה להגיד שהטענה שאין מספיק לימין ביטוי, זה נכון. זו טענה שאני חותם עליה בשתי ידיים. ואגב, אני ראיתי מדי פעם את התוכנית, חושב שזו תוכנית מצוינת. אגב, אני אומר את האמת, לא, כמובן שלא הסכמתי מילה שיצאה להם מהפה, אבל התוכנית הזאת... אבל בוא נדבר בשני אנשים הכי דמוקרטיים, הכי אינטליגנטיים, הכי רציניים, הכי פלורליסטיים, יותר מכל ה, אתה יודע, הבולשביקים שיושבים בטלוויזיות. בוא. עזוב אותי, אני לא בעניין לחלק ציונים לקולגות שלי, אני רק אומר את הדבר הבא. לא, אמרתי כל, הכללתי. מה שצריך, מה שצריך... תמיד תעדיף להכליל, כן. לכאורה. מה שצריך, מה שצריך באמת לעניין זה העבודה העיתונאית נטו, ולא להגיד כיפות או לא... והיא הייתה מצוינת. אבל זה עיתונאית. פרופסור אלון הרשקו הגיע השבוע להתארח באולפננו, וניסה לעשות מעט סדר בהתפרצות הגל השני של מגפת הקורונה בישראל. האם המצב בשליטה, או שמא ההתפרצות הגדולה עוד לפנינו? הנה הקטע. אנחנו פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה עין כרם, שלום. שלום, ערב טוב. אז כולם לא רוצים להיות שם מצד אחד, מצד שני אנחנו רואים העלייה בהידבקות, ובאופן שונה מהגל הראשון, דווקא צעירים, בתי ספר, פחות מבוגרים שראינו. תראי, אני לא בטוח שאפשר לקרוא לזה גל שני, כי הגל הראשון מעולם לא עזב אותנו. היו לנו את סביב פסח, התקופה הזאת, הגיעו כל החולים, התחלואה, ההתפשטות הגדולה, התחלואה הראשונה, ואחר כך ראינו איזושהי ירידה. סגרו מחלקות קורונה? לא לגמרי. אני יכול להעיד לפחות בבית חולים הדסה עין כרם, מחלקות הקורונה הצטמצמו, ותמיד נשארו כמה חולים הבודדים האלו. וגם התחלואה באוכלוסייה, לא ראינו שזה ירד לאפס. זה ירד, ואחר כך קצת ירדו הקלות, נפתחו בתי ספר, ויש איזושהי עלייה מסוימת. אנחנו לא כל כך רואים את זה בחולים הקשים, אין לנו עוד הרבה יותר חולים קשים, או הרבה יותר מונשמים, אבל כן, יש עלייה. מה שקרה בשונה ממה שקורה עכשיו, זה שבגל הראשון, בהתחלה לפחות, היה ממש מיפוי. הוא הגיע מחול, אלה שנדבקו וניסו איכשהו לשלוט על המידע. אתה מרגיש שיש לכם הרופאים מידע מה קורה? אנחנו, האיגוד לרפואה פנימית, יש לנו קבוצת וואטסאפ של 110 מנהלי מחלקות, והמידע זורם בינינו כל הזמן. אז ככה שאנחנו כל יום אנחנו מקבלים לטלפון מידע מאוד עדכני. אבל אני מבינה שמשרד הבריאות לא מפרסם גם לרופאים התפשטות של המחלה מבחינת למשל, זה האזור הנגוע כרגע, אלה הגילאים הנגועים כרגע, כלומר אין לכם מידע ממש מוסמך, נכון? אנחנו דווקא כן מקבלים, יש לנו מערכת מאוד משומנת עם דוברת שהיא מקבלת את כל ה... מידע ומפיצה לנו, אז ככה שאנחנו מאוד מעודכנים. הבעיה היא, אם הזכרת את משרד הבריאות, שאנחנו לא רואים התכוננות לחורף. אנחנו לא רואים שהמחלקות הפנימיות מקבלות את החיזוק ואת המוכנות והפקת הלקחים לקראת החורף הבא. מנהיגת האופוזיציה בוונצואלה התראינה השבוע במהדורה המרכזית עם ליטל שמש על התבססות ארגוני הטרור חיזבאללה וחמאס במדינתה. עוד הבטיחה הבטחות דיפלומטיות משמעותיות לישראל. הנה הדברים. אנחנו רוצים עכשיו לקפוץ הרחק אל ונצואלה, שמחזקת את קשריה עם איראן בחודשים האחרונים. מריה קורינה מצ'אדו, מנהיגת מפלגת ימין באופוזיציה של ונצואלה, ומי שהייתה מועמדת לנשיאות בוונצואלה ב-2012. הלו, גוד איבנינג. Good evening. It's a pleasure to be with you. Thank you so much. Let me start maybe with the close relations that Venezuela has with Iran. Why is Iran so generous in shipping gasoline to Venezuela? Well, because it's been obvious now that the strategic relations between Iran and the Venezuelan regime has gone closer and closer on the benefit of both regimes. As you were saying, just this month, we saw the Iranian flag waving defiantly in the middle of downtown Caracas, something that was unthinkable. But the fact is that the Iranian regime has found in Chavez and now in the Maduro regime great support for their cause. Between 2005 and 2017, the Venezuelan regime helped the Iranian regime bypass the financial sanctions and get access to over $16 billion
in the international finance system when Iran was severely sanctioned, when the nuclear investigations were taking place. So now the Iranian regime is helping back the totalitarian Venezuelan regime, helping bypassing the sanctions international community has imposed on the oil Venezuelan company. Let me, Maria, just translate you for 1 second for our viewers. שאלתי את מריה, צללתי לעומק הנושא, למה למעשה יש קשרים כל כך הדוקים בין ונצואלה לאיראן. שאלתי אותה מדוע איראן ממשיכה להזרים למעשה נפט, דלק לתוך ונצואלה, והיא אומרת לי, היחסים האסטרטגיים מאוד חשובים לשני המשטרים, שניהם מרוויחים למעשה מהקשרים הכלכליים האלו. היא גם הסבירה לנו שהדגל האיראני הונף בוונצואלה, בקרקס, הדגל של ונצואלה הונף באיראן. היא אומרת שוונצואלה לאורך השנים, מ-2017 למעשה, עוקפת את הסנקציות שהטיל העולם על איראן, ולמעשה איראן מרוויחה מאותן הכנסות כלכליות, למעלה מ-16 מיליון דולרים שנכנסים לשם. I want to ask you, Maria, as a member of the opposition, what is your take on Guaido and the National Assembly in Venezuela? Well, the regime has taken all its masks away. It doesn't bother to take care of forms anymore. It is a criminal regime. Venezuela is not only a failed state, but it's also a country under occupation. With the conversion of international terrorism, groups such as Hezbollah and Hamas that are operating in Venezuelan territory, and narco cartels and other criminal groups that are actually taking parts of our country, fragmenting our territory, our resources or minerals, and as well as our institutions. And they are using Venezuela as a safe haven to export and expand its activities in the rest of the region. Mm-hmm. And this is critical because it goes against the Western values and Western democracy principles and institutions. וואו. שאלתי את מריה למעשה כחברה באופוזיציה, מה היא חושבת על המשטר של גוויידו, והיא אומרת, המשטר הזה לחלוטין הוריד את כל המסכות. אנחנו רואים שהם לא ביצעו שום רפורמות למעשה במדינה. אנחנו מדינה תחת כיבוש, ככה היא אומרת. יש כאן פריחה של חיזבאללה, פריחה של חמאס, קרטלים, קבוצות של פשע, שולחות את זרועותיהן למדינה, למעשה משתלטות כאן על השטח, וזה מה שאנחנו רואים, זה הולך בניגוד לערכים המערביים שהיינו רוצים לראות כאן. I want to ask you, Maria, during the 2014 Venezuelan protest, you were one of the lead figures in organizing protest against the government of Nicolas Maduro. Why is that the Venezuelan people have not been able to change the government after more than 2 decades, for those who are interested in that? That's a critical point because I think there has been a misconception of what the regime is. We're not facing a conventional dictatorship, Lidal. We are facing a criminal state that has behind strong forces such as the Russian regime, the Chinese regime, Syria, Turkey, and especially today the Iranian regime. And they are supporting this regime in order to expand their activities in the region in order to benefit themselves. I want to be very clear in terms of how deep these activities, criminal activities, have gone in Venezuela. For instance, Hezbollah has found in Venezuela's regime logistic services for their operations, not only here, but in the rest of the world. For instance, more than 10,000 individuals have gotten Venezuelan identity, members of Hezbollah, and the degree of the intelligence activities that they are carrying in our territory to expand and get not only minerals, but materials that even the Iranian regime requires is very important. So we are not facing authoritarian regime yes access
a criminal conglomerate that's operating in Venezuela. Yes, let me just translate you for one second with your permission. שאלתי את מריה, למעשה היא הייתה מאחת המובילות המחאה שהפגינו ב-2014 נגד משטרו של מדורו, ושאלתי אותה איך זה שכבר למעלה משני עשורים העם הוונצוליאני לא מחליף את שלטונו של מדורו, והיא אומרת, לא מדובר במשטר קונבנציונלי, יש כאן, מעורבים כאן משטרים נוספים, המשטר הרוסי, המשטר הסורי, טורקיה, כולן שולחות זרועות ומנסות להרחיב את השליטה שלהם כאן באזור, גם חיזבאללה שמשתמשת בשירותים הלוגיסטיים של ונצואלה. למעשה, למעלה מ-10,000 אנשים מחיזבאללה קיבלו אזרחות זרה כאן בוונצואלה. היא אומרת, I have to say it was very brave of you to openly talk about those issue. Maria Corina Machado, gracias. Thank you so much for this interview. Thank you, and we'll stay in touch, and I promise we one day we'll have a close relationship between Venezuela and Israel, and I believe, and I can announce this, that our government will move our Israeli embassy to Jerusalem. That will be part of our support to the state of Israel. Wow, in God's will. Thank you so much. Thank you. Thank you. מעניין, מעניין מאוד. חבר הכנסת שלמה קרעי התראיין השבוע לתוכנית זמן כנסת בהגשת יערה זרד, ושוחח עימה על השאילתה שהגיש כנגד היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. הנה הקטע. מצטרף לנו שחבר הכנסת קרעי, שלום. שלום וערב טוב. היי, טוב, בוא נתחיל ככה. היום עימות בינך לבין סמוטריץ' על... האמת שעסקנו בדיון הזה קודם על ביטול הדיון בוועדת חוץ וביטחון. מה קורה שם? מה שקורה זה שערוריה, דיון שיזמתי, דיון מאוד מאוד חשוב, שאפילו הצטרף אליו מתן כהנה, שבעצמו דאג בסופו של דבר שהדיון הזה יתפוצץ, על ההשתלטות הפלסטינית בשטחי C. לקראת כן. תוכנית טראמפ, חייבים לוודא שהשטח שנשאר מחוץ לשטח הריבוני בינתיים, לפי התוכנית, יישאר עדיין עם פוטנציאל ריבונות עתידי, ושהפלסטינים לא יבצעו שם סיפוח זוחל. הדיון הזה היה צריך להתקיים היום בצהריים, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון קיבל את הדרישה לדיון מהיר, ומה שקרה שברגע האחרון הגיעו ימינה ואמרו, אם אתם לא דנים עכשיו גם בשכר שמעבירים למשפחות המחבלים, אנחנו עכשיו מעבירים לכם מאות הסתייגויות ומפוצצים את הדיון הזה ולא נוכל לקיים אותו. כן. עכשיו, אני שאלתי שאלת תם את ימינה, אמרתי להם, תגידו, אתם שלחתם מכתב ליושב ראש הוועדה שאתם רוצים לקיים דיון על הנושא הזה של משפחות המחבלים? הם לא שלחו שום מכתב. מי שכן שלח את המכתב זה דווקא אני. כבר לפני כן. קרוב לשבועיים, ברביעי ביוני, ביקשתי לקיים דיון ברגע שהידיעה התפרסמה. דיון דחוף בוועדה. בעצם מה שהם עשו היום, באו והטרילו אותנו, באו ואמרו, נפוצץ לכם את הדיון ולא נקיים את הדיון המשמעותי החשוב הזה בנושא של ההשתלטות הפלסטינית בשטחי C, וגם לא קיימנו את הדיון הזה, וגם את הדיון הזה שהם בגלל לא פוצצו, הם בכלל לא ביקשו אותו. זאת אומרת, זה לא עניין אותם עד לרגע שבו הם החליטו שבא להם לשתף פעולה עם יש עתיד ועם האופוזיציה ולהטריל אותנו, תגיד, ולמנוע מאיתנו לקיים קרי, את הדיונים הכל כך מהותיים. חבר הכנסת קרעי, עד מתי אנחנו נראה את הריבים האלה בתוך הימין? אתה יודע, בסופו של דבר יש פה דברים חשובים על הפרק. אנחנו רואים גם את הדיון סביב עניין הריבונות, שימינה פתחו בקמפיין נגד הדבר הזה, הם יגידו שזה עניין אידיאולוגי, בסדר, אני מפרגנת להם בדבר הזה, אבל עד מתי אנחנו נראה? יש פה דברים חשובים על הפרק, ובינתיים זה נראה כאילו כחול לבן מנהלים פה את הממשלה הנוכחית. חשוב לומר, אני לא חושב, לא נראה בכלל שכחול לבן מנהלים. אם הדבר היה תלוי בכחול לבן, לא הייתה כאן ריבונות כנראה. הם לא אוהבים כל כך את התוכנית ולא אוהבים את זה שהריבונות מגיעה, ואנחנו קודם כל מקבלים ורק מתחייבים לאיזושהי ישיבה למסע ומתן, שאגב לא מגיעה בכלל, לא לממשלה ולא לכנסת. ראש הממשלה אמר אתמול בישיבת הסיעה שלנו, שמה שמגיע לממשלה ולכנסת זה רק החלת הריבונות, ושהשטח גם שנשאר מחוץ לתחום הריבונות, בינתיים
לא משתנה לרעה הסטטוס שלו, עדיין נוסעים שם וגרים שם, וכל מה שנשאר, נשאר אותו דבר. לגבי ימינה, זאת שאלה מצוינת. הם, ברגע שהם לא קיבלו את התיקים שהם ביקשו לעצמם בקואליציה, פתאום הכל התהפך, פתאום זאת ממשלת שמאל, פתאום תוכנית הריבונות היא אסון. כל מה שאמרו רק לפני כמה חודשים בנט ואמר, ההיסטוריה נוקשת על דלתותיה של מדינת ישראל ואסור לפספס את ההזדמנות, לא קיבל תיק בכיר, הוא וחבריו לימינה, והכל השתנה. טוב, אנחנו זה הדיון של אתמול, באמת, חבר הכנסת קרעי, אנחנו כבר, אתה יודע, על כל הסיפור עם ימינה, אבל אני בכל זאת רוצה להקשות על עניין, על עניין ראש הממשלה החליפי, בני גנץ. הוא בסופו של דבר כרגע פוגע בעניין הזה, פוגע בהסכם טראמפ. אז א', הוא לא יכול לפגוע, כי לפי ההסכם הקואליציוני, אין לכחול לבן זכות וטו. טראמפ רוצה את ההסכמה שלו. עזוב, אתה צודק לגבי ההסכם הקואליציוני. אני לא יודע עד כמה טראמפ רוצה את ההסכמה שלו. הדברים האלה, ראש הממשלה מנהל מסע ומתן ישיר מול נשיא ארצות הברית, שמכבד אותו. היחסי הקרבה בין נשיא ארצות הברית לראש הממשלה הם קרובים מאוד, ואני בטוח שגם אם כחול לבן יחליטו שהם לא רוצים והם מתנגדים, בסופו של דבר ארצות הברית תתייצב לצד ראש הממשלה, כן. והתוכנית הזאת תעבור, כמו שמופיע בהסכם הקואליציוני. זה אגב אינטרס בחשיבות העליונה מאוד גם של ארצות הברית. ארצות הברית רוצה להביא, חשוב לה לחזק את מדינת ישראל, שהיא הידידה הקרובה ביותר שלה במזרח התיכון ואולי בעולם כולו. וטראמפ הוכיח את הדבר הזה בכמה מהלכים שהוא עשה לטובת מדינת ישראל. ואני לא חושב שגנץ או כחול לבן יוכלו לעמוד כנגד התוכנית הזו. בסופו של דבר, הריבונות תחול בחודשים הקרובים. אם כחול לבן או בלי כחול לבן, יש לנו רוב בכנסת למהלך הזה, ובעזרת השם הוא יקרה. טוב, לגבי רוב עוד, אני לא יודעת, אתה יודע, ימינה יכולים לא ללכת עם, מה זה יכולים? כרגע הם אומרים שלא יכול לדבר הזה, לפחות חלקם, אז אני לא בטוחה, ואני שומעת גם הבוקר דיבורים מתוך הממשלה על בחירות, אם גנץ לא תומך בתוכנית. שוב, הדיבורים האלה הם תמיד יהיו באוויר, כי ברור שזה לא ממשלת חלומות שקמה, ברור שיש חילוקי דעות, גם בנושא הזה, ובפרט בנושא של מערכת המשפט, שכואב כל כך לכולנו, לכל המחנה הלאומי, על כל מה שאנחנו רואים לאורך הדרך, והקרבנו באמת הקרבה גדולה לטובת ההזדמנות ההיסטורית הזאת של החלת הריבונות, בד בבד עם המשבר שפקד את מדינת ישראל, הפוליטי, הבריאותי והכלכלי. נכון. אני לא רואה את הבחירות כל כך מהר מגיעות, זה רעשי רקע, זה חריקות של התחלה. אני מעריך שדווקא אנחנו נעבור את זה ותחול כאן הריבונות, ושכן הממשלה תשלים לפחות את הנושאים החשובים, כן. שלמענה מכמה ואפילו יותר מזה. טוב, בוא נדבר ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. אתמול גם אתה פנית למבקר בעבר, אבל אתמול המבקר גם מתייצב בוועדה, והוא אומר, אנחנו נבחן את הנושא. תגיד, מה קורה פה? באמת מה קורה פה? כן, טוב, פניתי למבקר לפני חודשיים, נכון. ובאמת הוא אמר לי, זה עניין בתוך הפרקליטות, זה שמנדלבליט לוקח לעצמו גם את תפקיד הפרקליט, תלך לדוד רוזן, זה נמצא בבגץ, איכשהו התחמק מהעניין הזה, אבל אתמול מה שאמרתי לו, ובמכתב מפורט ששלחתי אליו, זה כבר לא עניין של מבקר על הפרקליטות, זה כבר הליך מינוי היועץ המשפטי, שמתברר שהוא נגוע ופסול, הסתרת מידע מבגץ, הסתרת מידע מוועדת האיתור, חשד לכאורה של העבירה על סעיף 416 לחוק העונשין, ניצול מכוון של טעות הזולת. בעצם מנדלבליט ניצל כאן את הטעות של בגץ ושל ועדת האיתור וקיבל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. זה דבר מופרך, דבר הזוי, שראש התביעה במדינת ישראל עשה מעשה כזה וקיבל את התפקיד לכאורה במרמה ובהפרת אמונים. זה שעדיין היום התיק שלו לא נסגר כנראה מחוסר אשמה. אני שלחתי שאילתה לשר לביטחון פנים כדי לברר מה קורה במחשבי המשטרה. האם במחשב המשטרתי מופיעה עילת סגירה אחרת, או שלא מופיעה עילת סגירה בכלל? אני מקווה שמחר הוא ישיב על כך במליאת הכנסת. גם שלחתי שאילתה דחופה לשר המשפטים, ניסנקורן, שהוא גם מחר צריך לעלות במליאת הכנסת ולהשיב עליה. האם הוא מתכוון לדרוש ממנדלבליט להתפטר, לאור הפרסומים של איילה חסון בעניין? התגלו דברים מאוד שערורייתיים, והדבר הזה... אני לא יודעת אם ראית, עורך דין יוסי פוקס כתב אתמול שהתיק מופיע עדיין כממתין לבירור דין במשטרה.
זה דברים שעורך דין יוסי פוקס אתמול כותב. כן, ראיתי את זה. עוד לפני שהוא פרסם, שלחתי שאילתה לשר לביטחון פנים, שייתן תשובה רשמית במליאת הכנסת מתוך המחשבים של המשטרה, לוודא שבאמת, לבדוק באמת באופן רשמי מה קורה שם, ואם אכן התיק לא נסגר מחוסר אשמה, למעשה מנדלבליט לא קשיר לתפקיד שלו, כי על פי החלטת ממשלה הוא אמור להיות קשיר להיות שופט העליון. ושופט העליון כמו דנציגר בזמנו, עד שלא נסגר התיק שלו מחוסר אשמה, לא יכל לכהן כשופט עליון. גם כאן אותו דבר. וכאן גם ברורה לנו, אם נחבר לזה את הצד הפוליטי ואת מה שקורה מסביב, ברור שיש כאן יד נעלמה שמסובבת את מנדלבליט. ברור כשהוא פונה לכפופים אליו ומבקש מהם לסגור לו את התיק בעילת חוסר אשמה. ואגב, שזה היה אחרי התקופה שקבועה בחוק, באיזושהי הנחת סלב שקיבלו את הבקשה שלו, ורק אחרי 8 חודשים, שבאותם 8 חודשים נפתח תיק 1000 ותיק 2000. כל הסיפורים האלה פתאום עושים שכל ומראים שיש כאן משהו שקורה במערכת אכיפת החוק, משהו רע מאוד, ושומה עלינו כנבחרי ציבור לזרוק את הזעקה הזאת. לא ייתכן, אי אפשר להשאיר את הנושא הזה פתוח ככה בלי שאנחנו נצעק עליו ונבקש שיעשה כאן סדר ושהצדק יצא לאור. תן לי להבין רגע מה קורה פה. תן לי להבין מה קורה פה. אתה עכשיו קושר בין הפנייה לכפופים, שי ניצן שדן בזה ביחד עם למברגר ואחרים, לפתיחת התיקים, תיקי נתניהו, בשנת 2016? אני רק מציין את העובדות. Mm-hmm. אני מציין את העובדות. מיום שפנה מנדלבליט, שהיה לו אינטרס מאוד גדול, שהתיק שלו ייסגר מחוסר אשמה, מאותו יום שי ניצן וחבריו הפרקליטות עיכבו את ההחלטה שלהם 8 חודשים, כשבתוכם, בתוך אותם 8 חודשים, אתה רואה שמנדלבליט פותח תיקים, סוגר תיקים, כאשר נראה שהוא בעצם כפוף לכפופים לו, הוא תלוי בהם, הוא תלוי בחסדיהם. לא ייתכן שראש התביעה שצריך להיות עצמאי וצריך להיות נקי חפיים תלוי בכפופים לו, והם יכולים למעשה להשפיע עליו ולסובב אותו כרצונם שיקבל החלטות. והדבר הזה, גם אם זה נעשה בגלל שי ניצן או לא בגלל שי ניצן, העובדות האלה דורשות חקירה ובדיקה, ואני מאמין שמבקר המדינה, שאתמול אמר שהוא ישקול את הנושא הזה, בסופו של דבר יחליט לפתוח בבדיקה. אמון הציבור במערכת אכיפת החוק והמשפט ירד בצורה דרמטית. הציבור לא מאמין, עד כדי כך שאם תאמרי לאזרח, תקיים את החוק, הוא יגיד לכם, מה אתם מדברים אליי? לכו למנדלבליט, לכו לשי ניצן, תלו קורה מבין עיניכם. אי אפשר להשאיר מצב כזה שבו מערכת אכיפת קרי, החוק... חבר הכנסת קרי, לסיכום, וזו שאלה שאני מעלה כל הזמן. תראה, קודם כל, החברים שלך ברובם, אני לא שומעת אותם, לזכותך יאמר שאתה כן כותב ואומר ומדבר על הדברים, ואפילו אומר אותם בצורה נחרצת, אבל חברים שלך לא נשמעים. וגם, בסופו של דבר, הטענה היא, איך זה יכול להיות שלא קמים ועושים מעשה? הליכוד נתן לניסנקורן להיות שר המשפטים, ועכשיו כולנו כאילו תלויים בו, לפעמים זה נראה כאילו נוח לכם להטיל את האשמה על ניסנקורן, אבל דברים לא משתנים. יש לנו יועץ משפטי שלכאורה יש שם ניגוד עניינים, זועק זה אנדרסטייטמן אם אני אגיד את הדברים, וניגוד עניינים של שופטים שמתפרסמים וכו', ואין שום דבר, אנחנו עבודים בתוך העניין הזה. קודם כל, את צודקת, יש פה בעיה מובנית בממשלה ששר המשפטים ניסנקורן, עוד לפני שהוא מכיר בכלל את הפרטים, כבר הוא קבע לפני שבועיים במליאת הכנסת לשאלה שלי, שמדובר בפייק ניוז. כשהוא לא שמע בכלל את הקלטות, שהוא לא יודע מה קורה שם, כשכל פרסום שמתפרסם, ברור שאין כאן שום פייק ניוז, ויש כאן חשד בסיסי, ולכאורה הפרה ואת הליך בחירת יועץ משפטי פסול ולא תקין. אבל זאת הייתה הקרבה של המחנה הלאומי לטובת הקמת הממשלה. אם לא היה שר משפטים אצל כחול לבן, לא הייתה קמה ממשלה, ואם לא הייתה קמה ממשלה, לא היינו יכולים להכיל ריבונות בקרוב, שגם זה אינטרס לאומי ממעלה ראשונה של מדינת ישראל. אז בשיקולי העלות מול תועלת האלה, נבחרה הקמת הממשלה כנחוצה והכרחית לאינטרסים החשובים של מדינת ישראל ושל המחנה הלאומי. מה כן עושים? עושים דברים אחרים. פניתי לוועדת חוקה שתקיים דיון דחוף בנושא ניגודי העניינים שהתפרסמו של שופטי העליון. כן. פניתי למבקר המדינה שיפתח בחקירה. כל הדברים האלה, אני באופן אישי אמשיך להדהד אותם עד שהצדק כאן יצא לאור, או עד שמנדלבליט יתפטר, או שיקרה כאן משהו אחר, שהמצב כמו שהוא לא יכול להימשך. כן. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. השבוע עלתה לאוויר בערוץ 20 תוכנית העוסקת בעולם המשפט בהגשת עורך דין זיו מאור, בשם מגזין משפטי. בתוכנית התארח עורך דין ערן בן ארי,
וביחד עם עורך דין מאור, שוחחו על ביטול חוק ההסדרה על ידי בגץ. הנה הדברים. שבוע שעבר נפל דבר. חוק ההסדרה, אחת מספינות הדגל של הכנסת ה-20, שסומנה בתור הכנסת הימנית ביותר, נפסל בבגץ. לא הרבה אנשים הופתעו מהאירוע הזה, אבל בואו ננסה באמת להבין מה עומד בקרביים של ספינת הדגל הזאת, מה המשמעות של ההטבעה שלה על ידי בגץ. בנושא הזה אנחנו אומרים ערב טוב לעורך הדין ערן בן-ארי, מומחה למשפט חוקתי, למשפט מנהלי וחוקתי גם כן, ומי שכיהן במשך שנים בתור יועץ משפטי במשרד הביטחון, בנושא של ההתיישבות. אז בואו תן לנו קודם כל, לפני שניגש לפסק הדין עצמו ולמה שיש בו ומה שאין בו, מה זה חוק ההסדרה בעצם, למה הוא בא לתת מענה? חוק ההסדרה הוא חוק שחוקק בפברואר 2017, והתפקיד שלו, או המטרה המוצהרת שלו, הייתה להסדיר סדר גודל של בין 2,000 ל-3,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון, שאי אפשר היה להסדיר אותם בכלים המשפטיים הקיימים באזור, כמו שתפסו אותם המחוקקים אז. ולכן הם החליטו שבדבר חקיקה אחד, פשוט וקצר, הם יוכלו להסדיר באבחה אחת את כל יחידות הדיור, של הישראלים, ולהסדיר את הבעיה הזאת של הבנייה בלתי חוקית, בעיקר במאחזים ביהודה ושומרון. מה הייתה הבעיה המשפטית האמיתית שמלכתחילה עמדה, שצריכה את החוק הזה, או במיוחד מה אמר בגץ שהצדיק את החקיקה? שתי בעיות עמדו בבסיס העניין הזה. הבעיה הראשונה, הבעיה הקרקעית, היא החמורה ביותר. חלק מהבנייה במאחזים ביהודה ושומרון נעשתה על קרקע שהיא אינה אדמת מדינה, או אדמה שישראלים רכשו אותה, בין שהיא קרקע פלסטינית פרטית ובין שאף אחד לא יודע מי בעליה, ולכן לא ניתן היה להסדיר את הבנייה. חלק נוסף של בעיות היו בתים שנבנו כן על קרקע מדינה או על אדמה פרטית ישראלית, אבל דרך הגישה אליהם עברה דרך קרקע שנחזתה להיות פרטית פלסטינית, ולכן לפי הכלים התכנוניים שנוהגים במינהל האזרחי אי אפשר היה להסדיר אותם. אז אם נפשט את מה שאתה אומר, בעצם היה מדובר בקרקע שאו שהיא קרקע פרטית, או שאי אפשר לוודא שהיא איננה קרקע פרטית, קרקע פרטית של ערבים, ולכן הייתה בעיה משפטית להחזיק את הקרוונים. בא חוק ההסדרה ואומר לגבי המבנים האלה, לגבי הקרוונים, לגבי היישובים, אתה יודע מה, אני אקח צעד אחד אחורה, לפני חוק ההסדרה, מה היה המצב המשפטי, מה היה קורה? זאת אומרת, היו ניצבים כאלה יישובים ביהודה ושומרון, מי היה מגיש את העתירות בנושא הזה? מי שהיה מגיש את העתירות בנושא הזה זה ארגונים פרו-פלסטינים, ארגוני זכויות אדם, כל מיני שמות. בסופו של דבר, מצאו אנשים אפילו שהם לא בעלי הקרקע. והם הגישו עתירות, עתירות ציבוריות. חלקן באמת של אנשים שהם נחזים להיות בעלי הקרקע. ואז היינו רואים מקרים כמו המונה, כמו נתיב האבות, כמו תשעת הבתים ביישוב אופרה, והיו נהרסים מקומות יישוב. כן. אז זה היה מצב שעבר לחוק, ולכן רצו המחוקקים לחוקק אותו. עכשיו, ממרחק הימים, אנחנו יודעים שהתרופה הזאת היא לא עבדה. וכל, בוא נגיד ככה, בתור אחד שהיה בדיון הזה לפני שנתיים כבר, ואחרי זה אנחנו שווה לדבר למה רק עכשיו יהיה פורסם פסק הדין, לא היה ספק שהחוק הזה כנראה במתכונתו המרחיבה לא יעבור, מה עוד שהיועץ המשפטי לממשלה התנגד לחוק הזה, ולכן הממשלה נרצה לספור עורך דין. אני רוצה שנייה את הקבע. החוק עצמו אומר בעצם שכאשר יש עתירה שכזאת, שבה אדם שטוען הקרקע היא שלי, תסירו משם בבקשה את ההתיישבות היהודית, אומר החוק, כמו שמקובל ברעננה או בערד או בכל מקום אחר במדינת ישראל, אתה מקבל פיצוי, הבניינים נשארים. זה מה שאמר חוק ההסדרה בגדול? זה מה שאמר חוק ההסדרה בגדול, לגבי כל בנייה שבעצם למדינה או לרשויות, כולל רשויות המקומיות, כולל היישובים, היה חלק באותה בנייה. וזו הגדרה מאוד מאוד מרחיבה שהכניסה למעשה כמעט את כל, גם הבתים וגם הנטיות שהיו בשטח, וככה בבחה אחת בעצם מפקיע את הקרקע מהפלסטינים. מפקיע אבל בתמורה. בתמורה אפילו כפולה. עכשיו צריך להדגיש בנושא הזה, באמת החוק, מה שנקרא תקנת השוק, חוק שקיים במדינת ישראל ובכל מקום אחר, אומר שבמקרים כאלה, כאשר יש סכסוך בין בעל קרקע לבין מי שבנה על הקרקע, מה קורה במצב כזה בדרך כלל, במצב רגיל? במצב רגיל, ודרך אגב, לא רק בישראל ולא רק בעולם, גם בחוק הנוהג ביהודה ושומרון, שפשוט נוהגים בגלל מדיניות ממשלתית מסוימת ושיפוטית מסוימת, לא לאכוף ולא לקיים אותו, במקרים כאלה, כמובן שלא עושים את השכונה. אם עכשיו בתל אביב יתגלה שבנו שכונה על קרקע שבחלקה היא פרטית, הדין לא יהיה הריסה, אלא כמובן איחוד וחלוקה,
או הפקעה, יש מגוון, או תקנת השוק, כמו שהזכרת, יש מגוון כלים משפטיים שאפשר באמצעותם לבוא ולהתמודד עם כאלה סוגיות. ביהודה ושומרון, בגלל המצב של מה שנקרא תפיסה הלוחמתית, הכיבוש, you name it, חשוב to name it, אבל ערן. זה חשוב מאוד. וכל עוד זה המצב, ואנחנו לא עושים לשינוי המצב, מה שאולי עכשיו ישתנה ויהיה ההסדרה האולטימטיבית. אבל כל עוד זה לא היה המצב, וככה במשך 53 שנה, אז בכאלה מקרים, בהרבה פעמים, אנחנו הגענו למצבים של הריסה, כמו שראינו באמונה, דוגמה של מקום שאפילו הבעלים הפרטיים שכן רשומים בקרקע הזאת, לא היו אלה שהתלוננו, ובכל זאת בית המשפט מצא להרוס את הבתים. הזכרת מקודם קרקע פרטית. עכשיו, אפילו בהרבה מקרים לא הוכחה בעלות פרטית אמיתית על הקרקע. זאת אומרת, בית המשפט העליון הוא לא גוף שבא ועכשיו מזמן עדים ונותן להם לתת את העדות שלהם ולחקור אותם חקירה נגדית וממש לברר את העובדות עד הסוף. בהרבה מקרים נהרסו בתים על ידי מצב שבו היה חשש לאולי קרקע פרטית, על ידי מישהו שטוען שהסבא של סבא שלו נטע שם איזה כמה זיתים או כמה ענבים, והרסו את הבתים. עכשיו, לא אפשר לאותו אחד שטען לבעלות להשתמש בקרקע, כי נגיד כמה דונמים באמצע אופרה לא ייתנו לאיזשהו פלסטיני להיכנס ולהיות חלק מהיישוב, או כמה דונמים באמצע בית אל. בקיצור, זה יצא מצב ששני הצדדים מפסידים. נראה שחוק ההסדרה דווקא נתן להם במקום את ההרס הזה ואת לראות את החורבן בעיניים, לראות כסף בחשבון הבנק של פיצוי, אפילו לפעמים כפול, נראה דבר שטוב לשני הצדדים. זה נראה דבר שטוב לשני הצדדים, אבל לגבי החלק הראשון, שלפיו מחליט בית המשפט העליון בשבתו כבגץ, על פי איזה מסד עובדתי הוא מחליט להרוס או לא להרוס, אז בניגוד לישראל, שבה בעלי דין באים ומוכיחים זכויות בקרקע, בהליך ארוך ולא פשוט, רק אז מקבלים סעדים, פה בגץ הוא חי לחלוטין מתוך עמדת המדינה. במלאת עשור לפטירתו של הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, התארח בתוכניתו של עודד מנשה בנו, הרב שמואל אליהו, רבה של העיר צפת, והביא איתו סיפורים מופלאים. הנה הקטע. הרב שמואל אליהו, התחלנו לדבר על איפה איתם, סיפור מאוד יפה, אני מכיר אותו, אני נורא אשמח אם תספר לנו את הסיפור הזה שוב. אז ככה, קודם כל זה אחד מהסיפורים ששמענו בשבעה עם ההקדמה. הרב, אסר לה לספר את הסיפור. אסר? אוי, אז אני לא רוצה שאני אסתבך, אבל לא, אבל הוא אמר, בחיים אני אספר אותו. בחיים, אוקיי. זהו. אז זה לא הסיפור היחידי, היו עוד כמה סיפורים כאלה מבהילים, שהרב אמר, אל תספר את זה. כאילו, אני גוזר עליך לספר. היה פעם מישהו, אם באופטים עסקינה, סיפר לי, ניסים נופס סיפר לי, אחד מהעוזרים של הרב, שפעם אחת היה לו גם כן איזה, הוא בא עם הילד שלו לרב, לבקש איזה ברכה, והרב פתר לו את זה במקום. אז הוא אומר, הרב, אתה קדוש, אני חייב לספר את זה. אמר לו, אל תספר. הוא אומר, אני חייב לספר. הוא אומר, אני גוזר אחרי שתשכח. יואו. מרצאתי מהחדר שכחתי. זה אי אפשר לעמוד בזה, אבל הסיפור יפה איתם, סיפור מאוד חזק, מאוד יפה. תספר אדם. כן, לא, אתה תספר את זה ביותר, כי אני צריך לשכח כמה פרטים. אני שמעתי את זה מאפי בעצמו, הוא סיפר ש... הוא סיפר שכשהוא היה מפקד אוגדת לבנון, פעם אחת הם שלחו איזושהי יחידה לעומק השטח, באזור החיזבאללה, והם היו ככה מאוד, כאילו בחדר הפיקוד, בודקים שהכל תקין. ומפקד הכוח מדווח להם באיזשהו שלב שהם נכנסו כנראה שדה מטענים, והם חוששים להיכנס, מפחדים שמישהו ידרוך על איזשהו חוט. יש מוקשים. מוקשים, והכל יכול להתפוצץ, וכל היחידה שם ירחם. בצד שני, יישאר שם זה גם סכנה, כי אולי חיזבאללה בדיוק, יזהה אותם, אפילו זה מרחוק. ואז הוא מספר שהוא לא יודע מה לעשות, כאילו זה, מפקד הכוח הוא מתקשר אליו, זה חיים של יחידה שלמה. מה יקרה? כאילו, חיים של חיילים על הכתפיים שלך. הייתי שם לא יודע מה לעשות, ונזכרתי שהרב אמר לי, כשתגיע לשעת... שאתה צריך... מצוקה? מצוקה, תקשר אליי. אפילו באמצע הלילה. זאת אומרת, זה היה אמצע הלילה. אז אתה מצוקה? מצוקה. התקשרתי. והרב אמר לי, חכה דקה, תגיד להם שיצאו, לא יקרה כלום. הוא אומר, טוב, אני אומר להם, פקד הכוח, צאו בזהירות. מתוך כדי שהם יוצאים,
אנחנו, איש המודיעין שלנו אומר לנו, החיזבאללה זיהה אותם, והוא מנסה לפוצץ את המטענים מרחוק. ולא מצליח משהו. ולא מצליח. ואני אומר לרב, הוא אומר לי, אל תפחד, הוא לא יצליח. הוא אומר, רק כשיצאנו ואמרנו לו, יצאנו, הוא אומר, עכשיו שיתפוצץ, ויתפוצץ. אז בדיוק לא שמעתי, רק שמעתי את המילה, תצאו מהר, אני מחזיק. כן. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? אני מחזיק. נו, תצאו, עכשיו, זה הזמן, אני מחזיק. ואני שואל את השאלה, ואני רוצה לצאת לך, מה זאת אומרת אני מחזיק? זה אומר הכל, אתה אומר. הרב עמי פיקובסקי, המכונה רב שחקני הכדורגל בשל עברו כשחקן וקשריו המיוחדים עם השחקנים כיום, קורא לשר הספורט החדש חילי טרופר לא לאפשר משחקי כדורגל בשבת. בואו נצפה. מה דעתכם שמשחקי הכדורגל יהיו בימי חול? יוזמה חדשה מנסה להעביר את כל משחקי הכדורגל שהן ערכים בשבת לימי חול, ואני עם הכדורגלן, לא, סליחה, הרב עמי פייקובסקי, שלום. את לא טעית. לא טעית? גם כדורגלן. באמת? כן, בעל תשובה, אבל שיחקתי כדורגל. מתי שיחקת ואיפה? בתר תל אביב. כן. לא יודע, סליחה, אבל לא ידעתי שהיה או יש בתל אביב ביתר, אז כבר רשמתי לעצמי. נו, בסדר, זה טוב מאוד. ובתר תל אביב שיחקתי שם. התחלתי מהגוזלים, אחר כך ילדים, אחר כך נערים, אחר כך נוער ואחר כך בוגרים. וואו, כן. כבוד. באיזה תפקיד על המגרש? הייתי משחק קיצוני והייתי משחק מרכזי, הייתי נותן גולים. איזה יופי. כן. טוב, אז עכשיו אני מבינה מה הקשר שלך למיזם הזה. יפה. ומה בעצם, מה אתם מקווים לעשות? כי אתה יודע, שנים שכל שבת של כדורגל, עוד שבת של כדורגל זה ידוע. אז תראי, קודם כל אני אגיד לך שאני הרבה הרבה מתעסק עם השחקנים עצמם, אם זה להניח תפילין, ואם זה לשיעורי תורה, ואם זה עם האוהדים גם, שיעורי תורה. הרב הראשי לכדורגלנים. כן, אנחנו עושים הרבה, ואת רואה את האווירה בפנים החדר הלבשה, לפני שעולים לשחק, אז שם כולם זה מאמינים, בני מאמינים. כן. אי אפשר להסביר את זה בכלל. כן. ואפילו תקחי את האוהדים, אם משחקים בטדי, אז משחק משחקים 90 דקות, אחרי 45 דקות יורדים למטה, אז יש רבע שעה הפסקה, כולם מתפללים מייריב. אז כל מניין, זה אולי איזה 1,500-2,000 איש, שם אומרים, קדיש, אמן, יש מרבה, את חושבת שהקירות נופלים. וואו. וזה דברים שאנשים לא יודעים, באמת. בעצם, כמו שאתה אומר, גם השחקנים, גם האוהדים, אנשים על הרצף שבין מסורתיים לדתיים, רבים רבים שם, והעובדה שנקבע שמשחקי הכדורגל יערכו בשבת, פשוט פוגעת בחופש הדת שלהם. אז תראי, קודם כל, במידה מסוימת. אני אומר, באיזשהו מקום צריך להיות שוויון. מה זאת אומרת להיות שוויון? תראי, שחקן כדורגל שחותם על חוזה, הוא משחק בקבוצה, הוא חייב לשחק. הוא צריך לעשות מה שאומרים לו לעשות. אבל מה שאני אומר, צריכים לתת אפשרות לקבוצה לבחור, אם היא רוצה לשחק בשבת, אם היא לא רוצה לשחק בשבת, לפחות לתת להם את האפשרות הזאת. כן, אבל מה תעשה, ליגה לשחקני יום חול וליגה לשחקני שבת? למה שיהיה בשבת? אפשר לעשות באמצע השבוע. אז אתה אומר, באופן כללי אין טעם לעשות את המשחקים בשבת. למה? הרי זה נקבע בגלל ששבת זה היום הפנוי, והנה כולם יכולים ללכת למגרשים. אני מכירה דתיים בירושלים שהיו הולכים, למרות שהם שומרי שבת, היו הולכים ומציצים על השחקנים מבלי ממש להיכנס. תראי, גם אני שיחקתי בשבת. וגם אתה שיחקת בשבת. אני ראיתי את האוהדים בשבת. אבל תראי, אני אגיד לך משהו. תראי, השבת, אני למדתי שהשבת יש לה ערך מיוחד. השבת היא לא רק לדעתי לדתיים. אנחנו אומרים, כמו שיותר מה שאנחנו, השבת, מה שאנחנו שמרנו על השבת, השבת שמרה עלינו. אבל מה שאני אומר זה, תראי, אנחנו כתבנו מכתב, אני כתבתי מכתב עכשיו לחילי טרופר. כן. שר התרבות הנכנס. כן, שר התרבות של הספורט. וכתבתי לו שהיות ויש את התקופה של הקורונה, אין קהל באצטדיון היום. את יודעת שהיום את משחקת בלי קהל. אני תמיד שאני משחקת זה בלי קהל. אז אמרתי, אז בוא נעשה ניסיון. תראה, כמו שאנשים יושבים בבית, אז מה זה משנה להם? הם לא צריכים לראות זה בשבת, הם יכולים לראות זה גם באמצע השבוע. אז בואו נראה כמה כדורגלנים שהתגייסו לעניין, הנה. גם אני, שיר צדק, רוצה להשתתף במחאה נגד הכדורגל בשבת. אני חושב שיש המון אנשים שרוצים להיות חלק מהמשחק הזה.
אם זה הקהל הגדול, הבעלי תפקידים והשחקנים, אנחנו שרוצים לשמור את השבת הקדושה של עם ישראל. אני מקווה שיסתדר לכולם, כדורגל לכולם. גם אנחנו תומכים במהלך שלא לשחק בשבת. גם אני בעד שמירת השבת בכדורגל. יש ציבור כל כך גדול, ציבור דתי, שרוצה לבוא ולנות מהמשחקים. אז אני מקווה באמת שהצד הזה יגיע וכולם ייהנו מכדורגל. שלום לכולם, גם אני בעד שמירת השבת בכדורגל הישראלי. גם אני בעד שיבואו הרבה אנשים ששומרים שבת, שאוהבים כדורגל, שרוצים לראות כדורגל, ויוכלו לבוא בכיף, בשמחה. ויש גם המון המון שחקנים שרוצים גם לשמור שבת וגם להצליח בכדורגל. לפעמים זה מתנגש להם וזה מונע מהם, או שהם מקריבים המון המון. והגיע הזמן למצוא פתרון לכולם, כדי שכולם ייהנו מכדורגל וגם משמירת השבת. אך, כפרה עליהם. נו, אז מה התגובות? אחד מהם, חן עזרא, כשדיבר, הוא בא אליי ואמר לי, כבוד הרב, תגיד, למה אני צריך לשלם כסף? אני לא רוצה לנסוע עם הקבוצה ביום שבת. נגיד משחקים אפילו מוצאי שבת. אבל אי אפשר לבוא ישר למשחק. אז הם יוצאים, הם נוסעים, הם צריכים לנסוע. אז נוסעים עם האוטובוס למגרש וזה. למה אני צריך לקחת מלון ביום חמישי או שישי בבוקר, ולחכות שם במלון עד הצד המשחק ולהיות עם המשפחה שלי ולבזבז את כל הכסף הזה? מקסים. הרב עמי פייקובסקי, אני מחכה לשמוע ממך איך זה יתקדם ומה אמר חילי טרופר. הוא בסדר. הוא אמר, תן לי ללמוד את העניין הזה. אני חושב שעצם זה שהוא מוכן לשמוע, זה דבר יפה. תודה רבה לך שהיית איתנו. שמה של חברת רפאל הולך לפניה בתחום פיתוח אמצעי הלחימה. המוכר שבהם הוא כמובן מערכת כיפת ברזל. הטכנולוגיה המתקדמת של החברה הישראלית נרתמת בתקופה האחרונה למאבק באויב חדש שפרץ לחיינו, נגיף הקורונה. הנה כתבתו של קובי פינקלר ששודרה השבוע. בחדר קטן בצפון הארץ, בתוך מעבדה מוקפת רובוטים, מפתחת חברת רפאל את היכולת ההנדסית החדשה, המילה האחרונה בתחום החדשנות. כשמדברים על מפעל לייצור טילים, וכאן בארצנו זה קורה בצורת דירה או סדירה, אנחנו מדברים על רפאל. מדברים על רובוטים, מדברים על חדשנות, מדברים על מפעלים, או מדברים על רובוטים שכמעט ומחליפים בני אדם. הרובוט שנחשף כאן לראשונה הוא המתקדם ביותר של עולה על כל מוח אנושי, שתפקידו לבדוק את מכלולי אחד הטילים שמפתחת הרשות לפיתוח אמצעי לחימה. מה שהרובוט הזה עושה, מוודא שאיכות המוצרים שרפאל מוציאה בסופו של דבר תהיה הכי גבוהה שאפשר. כל מכלול של כיפת ברזל שנכנס בסופו של דבר לטיל, עובר בדיקה ברובוט הזה. גם של טילים נוספים. העובד מביא את המכלול לרובוט, הרובוט בודק אותו בטכנולוגיות של עיבוד תמונה, ומוציא את התוצאות. האם חסר בורג, האם בורג לא הוברג עד הסוף. העובד לאט לאט לומד, וכמות הטעויות הולכת ויורדת. מאות עובדים עובדים כאן ברפאל בשלוש חטיבות. חטיבת היבשה, חטיבת המודיעין והאוויר, וכמובן חטיבת ההגנה האווירית, שאליה שייכים גם מערכת כיפת ברזל, גם שרבית סמים, וגם כל תהילי התמיר, אותם מיירטים, של מערכת כיפת ברזל. אני מוכרח לשאול על העובד. העובד שעבד ועמל במשך כל שנותיו, פתאום בא לו רובוט כזה ואומר לו, טעית, יש לך כאן שגיאה וכאן שגיאה וכאן שגיאה, איך את מסתכלת עליו, איך הוא מרגיש? אז בהתחלה זה היה מאוד מפתיע, כי היינו בטוחים, גם אני וגם העובדים, שהרובוט לא ימצא טעויות, כי אנחנו יודעים שהמוצרים שלנו הם המוצרים הכי טובים בעולם. ובפעם הראשונה שהתחלנו לעבוד עם הרובוט, אז הרובוט מצא דברים לא מאוד מהותיים, אבל מצא. להפך, העובדים שלנו הם עובדים שכל הזמן רוצים ללמוד ולהשתפר. ואנחנו רואים שבאמצעות תהליך הלמידה, כמות הטעויות הולכת ויורדת בצורה דרסטית, והיום חלק גדול מהמוצרים שנבדקים הם כבר מוצרים שהם נטולי בעיות בכלל. האיכות והחדשנות הם צמד המילים המלווה את הרובוטים החדשים, כמו גם את שאר הפיתוחים. זה באמת one stop shop. אנחנו גם מפתחים את המתקנים, גם כותבים את תוכניות הבדיקה, וגם לומדים איך אנחנו יכולים להשתפר. לצד אלה פיתחו לאחרונה במפעל את הקובוטים, שנחשפים כאן הערב לראשונה, שהם למעשה רובוטים קטנים שעוזרים לעובד להכיר את המוצר, ובכך, במהלך הרכבה של הטילים, יכול העובד לתקן במקום את הנדרש. אם תסתובב בקווי הייצור,
תראה עוד הרבה מאוד רובוטים משולבים. למשל, רובוטים חדשים מסוג קובוט. קובוט זה רובוט שעוזר לעובד, קולברטיב רובוט. הוא נמצא בתחנה של העובד ועושה את הפעילויות הפשוטות שאותן העובד אין צורך שיעשה. הוא גם מביא את המכלול למצב הנכון מבחינת העובד, כדי שלעובד יהיה יותר קל לעשות את העבודה הנדרשת על המכלול המתואר, וכדי שלא יתפספס אף שלב בתהליך הייצור. רפאל גם לא עוצרת, ולאחרונה נכנסה החברה לעזרה גם מתחום הקורונה, ובדקה שהסתומים למכונות ההנשמה שהיו כה קריטיות בגל הראשון של הנגיף. ויש את הרובוט המפורסם שרפאל פיתחה לטובת, בעצם שאחות יכולה לטפל מרחוק בחולה, לתת לו תרופות באמצעות רובוט, לעשות בדיקות באמצעות רובוט, לחלק אוכל לחולים באמצעות רובוט. זאת אומרת, לקחנו את כל הטכנולוגיות וכל הידע של העובדים ברפאל לטובת מערכות צבאיות, ובעצם הזרחנו את זה לטובת המלחמה בנגיף. ובכך, לא די. דמיינו לעצמכם רובוט שמחלק תרופות, מודד חום, ואפילו מסייע לניתוח מרחוק בלי חשש להדבקה. ובפעם הבאה, כשתרים ראש לשמיים ותבחינו בשובל של טילי כיפת ברזל, תזכרו כמה אנשים ורובוטים עבדו כדי שהכל יעבוד ובמדויק. כאשר מדברים במדינת ישראל על מפעלי טילים, על ייצור טילים, או על המותח המוכר ביותר בכל בית בישראל, על כיפת ברזל ועל טיל התמיר, מדובר על רפאל, רשות פיתוח אמצעי לחימה. אבל זה לא רק זה, זה כל הבקרה, זה כל הטכנולוגיה, זה כל החדשנות, וגם הוכנסה כאן הרבה מאוד רובוטיקה. נכון שהוכנסה כאן הרבה קובוריטיקה, נכון שהוכנסה פה הרבה מאוד טכנולוגיה, אבל בסופו של דבר האדם מאחורי המכונה, זהו המערך החשוב ביותר כאן ברפאל, בצפון הארץ. זהו, עוד תוכנית סיכום שבועי הגיעה לסיומה. תודה רבה שצפיתם בנו. עד כאן מאולפן החדשות בבירת ישראל, ירושלים. שבוע טוב ובשורות טובות לכולם.